זכר שקיבלתי בטסט, כמה פעמים שאלתם אותנו את זה. אם על כל שאלה כזו היינו מקבלים שקל, היינו עושים כאילו מלא כסף. אתם חייבים להבין שדי. לכל שעה בתנועה יש את היתרונות והחסרונות שלה, וזה גם מאוד משתנה בין אזור לאזור. יש כאלו שגוזרים על עצמם כישלונות לפני שהם התעוררו לבוקר של הטסט, רק כי הם משובצים כאילו לשעה חרה לפי מה שהם אומרים. תתפלו, אבל גם לשעות העומס וגם לתנועה זורמת יש יתרונות וחסרונות. לתלמיד אחד יהיה יותר קל ככה, לעומת תלמיד אחר שיהיה לו יותר קל ככה. איך זה אפשרי? מצד אחד בתנועה זורמת לא קורה יותר מדי. פשוט נוסעים, מסתכלים בתמרורים, מקפידים על חוקי התנועה, וכל עוד לא קורה משהו מיוחד, מזל טוב, עברת טסט. מיומנות זה שם המשחק. מצד שני, בתנועה עמוסה גם לא קורה יותר מדי, ולרוב אתם תהיו באיזה פקק או עומס תנועה, ועל כן רוב הטסט כנראה ילך לא לעשות כלום. לא יידרש מכם להפגין יותר מדי מיומנות, אלא אם כן אתם ילדני ואז בסה לכם. אך תצטרכו המון ריכוז, כי כל שנייה משהו יכול להשתנות ולהכשיל אתכם. אבל אם לא קורה כלום, אין באמת על מה להכשיל פה. ריכוז זה שם המשחק, וזה רק דוגמה אחת. אז מה אתם מעדיפים? טסט בשעות העומס או שהתנועה זורמת? רוצים לעבור את הטסט הקרוב? כל הסודות של הטסטרים והטיפים הכי שווים לטסט מחכים לכם באתר שלנו. היכנסו לקישור בביו או חפשו בגוגל הילוך 100.